פרק כ"ח. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, אמור לנגי צור, כה אמר אדוני אלוהים, יעם גבה לבך ותאמר, אל אני, מושב אלוהים ישבתי בלב ימים, ואתה אדם ולא אל, ותיתן לבך כלב אלוהים. הנה חכם אתה מדניאל, כל סתום לא עממוך. בחוכמתך ובתבונתך עשית לך חיל, ותעש זהב וכסף באוצרותיך. ברוב חוכמתך ברכולתך הרבית חיליך, ויגבה לבבך בחיליך. לכן כה אמר אדוני אלוהים, יעם תיתך את לבבך כלב אלוהים. לכן הנני מביא עליך זרים, עריצי גויים, והריקו חרבותם על יפי חוכמתך, וחיללו יפעתך. לשחת יורידוך, ומתת ממוטי חלל בלב ימים. האמור תאמר, אלוהים אני לפני הורגך, ואתה אדם ולא אל ביד מחלליך. מוטי ערלים תמות ביד זרים, כי אני דיברתי נאום אדוני אלוהים. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שא קינה על מלך צור, ואמרת לו, כה אמר אדוני אלוהים, אתה חותם תוכנית, מלא חוכמה וכליל יופי, בעדן גן אלוהים היית, כל אבן יקרה מסוכתך, אודם, פידה ויהלום, תרשיש, שוהם וישפה, ספיר, נופך וברקת וזהב, מלאכת תופיך ונקביך בך. ביום היבראך קוננו, את קרוב ממשח הסוחך, ונתתיך בהר קודש, אלוהים היית, בתוך אבני אש התהלכת, תמים אתה בדרכך מיום היבראך, עד נמצא עוולת בך. ברוב רכולתך מלאו תוכך חמס, ותחתה, ואחלל לך מהר אלוהים, ואבדך קרוב הסוחך מתוך אבני אש. גבה לבך ביופייך, שיחדת חוכמתך על יפעתך, על ארץ השלחתיך, לפני מלאכים נתתיך לרעבה בך. מרוב עווניך בעבל רכולתך חיללת מקדשך, ואוצי אש מתוכך, היא אכלתך, ואתנך לאפר על הארץ לעיני כל רואיך. כל יודעיך בעמים שממו עליך, בלהות היית ואינך עד עולם. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך אל צידון והנבא עליה. ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, הנני עלייך צידון, ונכבדתי בתוכך, וידעו כי אני אדוני בעשותי בה שפטים, ונקדשתי בה. ושלחתי בה דבר ודם בחוצותיה, ונפלל חלל בתוכה בחרב עליה מסביב, וידעו כי אני אדוני. ולא יהיה עוד לבית ישראל סילון ממאיר וקוץ מכאיב מכל סביבותם השתים אותם, וידעו כי אני אדוני אלוהים. כה אמר אדוני אלוהים, בקבצי את בית ישראל מן העמים,
אשר נפוצו בם, ונקדשתי בם לעיני הגויים, וישבו על אדמתם אשר נתתי לעבדי ליעקב, וישבו עליה לבטח, ובנו בתים ונטעו חרמים, וישבו לבטח בעשותי שפטים בכל השטים אותם מסביבותם, וידעו כי אני אדוני אלוהיהם.